קחו את הנשק! קחו את הנשק! צא החוצה! שכב על הרצפה! שכב! יש עוד אחד! קחו את הנשק! צא ראי! צא! לא צריך את האור אפילו. תוריד את האור רגע? יש ארונות תקשורת בתוך המנהרה. אנחנו הולכים, מעמיקים לכיוון דלת ההדף שנמצאה כאן לפני כמה ימים על ידי צהר. ממש אפשר ללכת בנוחות במנהרה, גם אנשים גבוהים רואים את הקבלים של התקשורת. מנהרה מאוד אפלולית ולחה. טוב, ככה המנהרה הזאת נראית. זה אנשים מקלחת ששימשה את המחבלים של חמאס, חדר השהייה. את השירותים בתוך המנהרה, מנהרה מבוטנת, תקשורת, קבלים של תקשורת, וכל זה ממש מתחת לבית החולים שיפה. מי היה מאמין?